אני הכתם על החלון של הפרופסור הדגול, בדיוק מעל ספרו רב המחר של אדם סמית. הפרופסור אוהב תיאוריות של יד נעלמה, אך הוא שכח לגמרי שהיא מחוברת לנשמה. אני עומדת פה ואיתי עומדים סבטלנה עובדת הניקיון, יוסי מורה בקרן קרב, לילך עובדת סוציאלית, אסף המאבטח, מוחמד מורה בתוכנית אילה, ועקדה טבח במשכן הכנסת. כולם עובדים קשה, מתפרנסים בקושי, כולם זכאים לביטחון תעסוקתי, לתחושת שייכות, תעסוקה הוגנת ולמימוש זכות ההתאגדות. כולם עובדי קבלן. לא ייתכן שעובדות ניקיון שעובדות מעל 20 שנים באוניברסיטה ייחשבו כעובדות זמניות. לא ייתכן שעובדות סוציאליות שעושות בדיוק את אותה עבודה כמו חברותיהן תועסקת בתנאים אחרים שאינם מאפשרים ביטחון תעסוקתי ושכר שווה. לא ייתכן שמורות בעלות תעודה תועסקנה באמצעות עמותות וארגונים שמפעיל משרד החינוך ותקבלנה שכר רק עד סוף יוני. לא ייתכן שמדריכים ועובדי מערכת הרווחה המופרטת יועסקו בתנאי מינימום ללא אופק תעסוקתי או כלכלי. בישראל בין 7-10% מכוח העבודה, בין 200-300 אלף הם עובדי ועובדות קבלן. במדינות אחרות עומד האחוז על 1.5. כבר גילינו שבקרה ופיקוח על זכויות עובדי הקבלן ועל מכרזים אינם מספיקים. כבר למדנו שכל קבלן ירצה למקסם את הרווחים שלו על חשבון הגג של העובדים והעובדות. הבנו שמדובר בשיטה כלכלית שמערערת את חוסנה של החברה הישראלית בכל רבדיה. כבר הבנו שאם לא נטפל בתופעה הזו במהרה, ילדינו ונכדינו יהיו עובדי הקבלן הבאים. העסקה הקבלנית היא הרסנית לכינון חברה. היא מסירה את האחריות של המועסקים לעובדיהם. היא שוות ערך למסחר בעבודה אנושית. היא מעמיקה פערים בין עובדים למעסיקים ובין קבוצות עבודה שונות. היא פוגעת בעבודה המאורגנת ובאפשרות להתאגד באופן אפקטיבי. הקואליציה הארצית פועלת להשבת הנורמה של העסקה הישירה תוך בניית שותפויות וכוח משותף במאבק. היא עוסקת בחקיקה, לובי, אקטיביזם וסיוע להתארגנויות של עובדי ועובדות קבלן. אני לא אמנה את כל הארגונים, אבל מדובר בקואליציה של מעל 25 ארגונים. אני גאה להיות נציגת הקואליציה ולהדליק משואה זו מתוך תקווה שבמאמץ משותף נהפוך את מדינת ישראל למדינה שתושביה העובדים מאוגדים עם ביטחון תעסוקתי ושכר הוגן.